נחלאות, שגם שם חיות האוכלוסיות החרדית והחילונית ביחד. למרות השוני באורח החיים, דווקא בשכונה העתיקה הזו מצליחים לקיים את הפתגם חיה ותן לחיות. הנה הכתבה של חיים הר זהב. זה לא יהיה שמקין, זה לא יהיה תל אביב, בחיים זה לא יהיה. ירושלים. זו ירושלים, זו נחלאות, ככה הייתה וככה יתשאר. נחלאות, קבוצה של כמה שכונות ירושלמיות ותיקות. חרדים, מסורתיים, חילונים, אשכנזים, ספרדים, כולם חיים בערבוביה. אם תרצו, איש של חיים בצוותא, בעיר שמקדשת בדרך כלל, דווקא את המפריד והמפלג. השכונה עם השנים הפכה להיות יותר הטרוגנית מבחינת האוכלוסייה, ונראה שזה באיזשהו מקום מכבדים אחד את השני, גם אנחנו אותם וגם הם אותנו. כל אחד יש את האמונה שלו. אני מאמין שבעולם ברא אותנו ואנחנו צריכים גם את המצוות שלו. מי שלא מכיר בזה, אני לא אמור להפריע לו. האמת, אני פשוט לא שמה לב לדברים האלה כל כך. אני חיה באזור שלי, סבבה לי, אין לי תלונות בינתיים. לא הייתי איזה משהו יוצא דופן שמפריע לחיים שלי פה. צריך להיות ישרים. הגענו לנחלאות כדי לחפש דם. לא יכול להיות, אמרנו לעצמנו, שיש שכונה בחרדים וחילונים חיים ביחד בשקט. זה הרי לא מתקבל על הדעת. וכל אחד צריך לשמור על על המקום שלו ועל ההתנהגות שלו. כל אחד שיתנהג בהתאם, לא תהיה בכלל בעיה. בין התושבים הוותיקים לשכונות האשכנזיות, תמיד היה, איך שאומרים, יחס הוגן ויחס כלפי אחד השני מקוות. הדתיים היו שם, אנחנו היינו דתיים מסורתיים. הנה 60 שנה אחרי שהחברים עברו לנחלאות, חילוניות יכולות עדיין להסתובב בגופיה ליד אברכים מזוקנים, והם אפילו לא מקללים אחד את השני. לא נתקלתי בתופעה הזאת, ואני עוברת פה הרבה. כל יום אני חוזרת מהגנים מהבנות ומהבית ספר, לא נתקלתי בתופעה פה. אם זה חילונים, ואם זה דתיים, ואם זה מעורבים, הכל מכל המעורב פה, וכולם מסתדרים יפה מאוד. ניסינו לפצח את הסוד של נחלאות. מה גורם לאנשים שחיים בצפיפות להצליח לחיות בהרמוניה, שתושבי שכונות עם בתים מופרדים זה מזה בגינות לא מצליחים. אומרים שלום שלום ברמת השכנות הבסיסית, אבל לא מנהלים ממש חיים משותפים, נגיד חברתיים. אולי זו עובדה שהשכונה בנויה מהרבה חצרות תחומות עוזרת. אולי זו הקרבה לשוק, שם כולם מתערבבים עם כולם. ואולי זה משהו אחר לגמרי. רוב הזמן יש פה אנרגיה שלווה, אז אני מאמינה שזה יישאר ככה. אי אפשר לחנך את כולם, בכל מקום יש טובים ורעים. לא יודע, אולי פה יש יותר טובים, אין לי מושג. לא משנה מה הסיבה, רעיון החיים בצוותא בנחלאות דווקא עובד. עכשיו נותר רק לקוות שזה יישאר כך.